עכשיו אנחנו לטלפון המתפוצץ שלו, מייקי לוי, כתב הטכנולוגיה של וואלה. שלום. ולידך ליאור ארן, מנכ"ל של פיירביי, פיירביי. אני פייר. אפרופו השיחה. אני מבטיח שהיום שום דבר לא יתפוצץ פה. בסדר, תכף נדבר על הטלפון המזונים, אבל בואו ננסה להבין מה קרה לטלפון, לספינת הדגל. איך קורה להם בעיקר? איך לא עלו על זה במפעל? איך פתאום זה התפוצץ רק כשהתחילו לשלוח את זה, להוציא את זה החוצה? זו באמת שאלה טובה. זה סומן בתור מכשיר האנדרואיד הטוב ביותר והמבטיח של התקופה האחרונה. באמת גם הזמינו מיליוני מכשירים כבר. בדרום קוריאה, במדינת הבית של סמסונג, הוא הגיע למאות אלפי לקוחות. וזו שאלה טובה איך לא עלו על זה. מדובר בעצם בבעיה בסוללה, בעיה בייצור. וזה מה שגרם. מה, אבל לא היה אף סולחה שהתפוצצה להם לפני שם? זה משהו נורא מוזר בסיפור הזה. נכון. כנראה שלא, כנראה שהם לא ברור למה זה באמת לא עלו על זה קודם. לא יכול להיות איזה ליין של סוללות מזויפות, או איזה ליין שמישהו מאפל נכנס וחיבל, או כל מיני... לא, אין דבר כזה. את הסוללות האלה סמסונג בעצמה מייצרת. כמה התלקחו בעצם? 150 מכשירים שהתלקחו, שדווח עליהם. מתוך מאות אלפי יחידות שהגיעו כבר ללקוחות. אוקיי. מה, אתה אומר, זה לא הרבה? לא, זה נורא וזה המון. אני מנסה להבין שוב, איך הדבר כזה קורה בחברה כל כך גדולה. תגיד, הטלפונים הם חברה שעושה גם טלוויזיות וכאלה, נכון? איך הטלפונים אצלם מבחינת ה... הם הכי הרבה עושים טלפונים, הכי הרבה עושים טלוויזיות? השוק המרכזי זה בעצם טלפונים. שולחים עשרות מיליוני טלפונים. זה לא רק המכשירים היקרים שאנחנו מכירים, זה גם מכשירי הביניים ומטה, מכשירים הזולים. וזו באמת שאלה טובה מה קרה שם. ומי ישלם את המחיר? לא ייצור טלוויזיות, אבל זה יכול לגמור את הייצור הטלפונים שלנו, כמו שקרה לנוקיה למשל. לא לגמור, כי זו חברה בסדר גודל, היא ענקית, היא באמת ענקית, היא בעצם נמחק לה 17 מיליארד דולר כתוצאה מהמשבר הזה. שלא נדבר על הכספים שהשקיעו בפיתוח של המכשיר וכל הדברים שמסביב. אבל לגמור אותם זה לא. האם הראינו מכשירי אפל שהתפוצצו? בטעות? הראו בטעות אפל, אנחנו מדברים על סמסונג. ברור. טוב, אז בואו נדבר על שלל המכשירים שאתה הבאת. קודם כל זולים פי כמה. אז יש פה מגוון מאוד מאוד גדול, כי חשוב להבין, נוט 7 הוא מכשיר דגל. כמה הוא עלה? לפני שהוא נשרף? 5,000 שקלים ומעלה, הוא לא היה בישראל. הוא לא היה בישראל למעשה, אבל הוא מכשיר בדיוק, הוא בסדר גודל של האייפון. אז כמובן שאנשים שמתעקשים על פסגת הטכנולוגיה, על הדברים המתקדמים ביותר, אז יש פה את המכשירי דגל של מותגים אחרים, כמו ה-LG G5 או האייפון החדש, שהושק ממש לאחרונה. הגלקסי של מי זה? גלקסי גם של סמסונג. אגב, דיברתם... גלקסי הוא שלהם, והוא גם מכשיר טוב. נכון, הוא מכשיר מעולה והוא בטוח, הוא בטוח לגמרי. אגב, שאלתם האם זה יכול לפגוע בחברה, אז אחד הדברים שאנחנו רואים מהצד של אלה מוכרים את המכשירים, שמיד אחרי שמודיעים שהנוט 7 מתפוצץ, אז אנשים מפסיקים או מתחילים לקנות פחות ופחות את הגלקסי S7. זה מה שאני חושב שיקרה. מכשירים אחרים. מצד שני, מדובר בחברה מצוינת, חברה שמציעה... כן, גם על נוקיה אמרו את כל הדברים האלה. אבל נוקיה לא התפתחו. נכון, נוקיה סתם הייתה להם תקלה במכשיר לא טוב שהם הציעו. נוקיה, הבעיה שלהם הייתה בעיה טכנולוגית, הם פשוט מצאו את עצמם מאחור. ואנשים הפסיקו לקנות. טוב, ספר מה יש. מצד אחד יש את המכשירים האלה, מכשירים יקרים, מכשירים שבאמת נותנים את פסגת הטכנולוגיה, אבל יותר ויותר אנשים היום הולכים לצד השני. הולכים למכשירים שהם מכשירים סינים, שאם בעבר המכשירים הסינים זה היה איזה שם למשהו שהוא נחות מבחינה טכנולוגית, מבחינת... טיואן תמיד היה נחות, לא? מדין טיואן. סיני, תמיד מוצר סיני היה מוצר שמתפרק, שלא עובד טוב. אנחנו רואים, בעיקר בשנה-שנתיים האחרונות, מכשירים, אתם יכולים לשחק איתם אם בא לכם, כמו המכשיר הזה, זה מכשיר שנקרא מייזו. אמרת משחק, אמרת מייזו? כן, והמכשיר הזה שנקרא שיומי. איך אני פותח? תלחץ מהצד. מהצד? אתם רוצים שאני אפתח לכם? לא, פתחתי. לא, פתח, הוא נפתח, אבל איך אני עובר למשהו? הבדל בין גבר לאישה, כן. איך קורה פה משהו? אני אצלם אותך. תדאז'. אצלי קורה, אתה רוצה? תן לי בבקשה. יפה מאוד. אז בזמן שאתם משחקים אני אספר עליהם, אלה מכשירים, קודם כל תבינו, מבחינת התג מחיר שלהם, באזור 1,000 שקלים, שליש, אולי אפילו רבע מהמחיר של האייפון, ואם עד לפני שנה, שנתיים, המכשירים הסינים היו... אין שיחות, הוא כותב. אין שיחות, כי אין כרטיסים, אז יהיה קשה להתקשר מזה.
מכשירים היו קצת מפגרים מבחינה טכנולוגית, היום אנחנו רואים במכשירים שעולים 1,000 שקל, מצלמה ברמה מאוד מאוד גבוהה, זיכרון כמו שצריך, מסך כמו שאתם רואים גדול. איך הוא יתקשר לי בבית אם יש לי מחשב אפל ואייפד והוא הוא יתקשר בדיוק כמו שהנוט 7 או הגלקסי S7 היה מתקשר. ברור שאייפון עם מק וכולי מתקשרים בצורה מושלמת, אבל כמו שאתה רואה יש עליו אנדרואיד, זה בדיוק אותה מערכת הפעלה כמו של ה-S7, והוא עובד מצוין. אנשים באים אלינו היום ואומרים, במקום שאני אקנה מכשיר ב-3,000 שקל ואחליף אותו פעם ב3 שנים, אני אקנה כל שנה מכשיר ב1,000 שקל. זה מה שאתה אומר, שגם אם אתה קונה את זה וזה לא נורא טוב. כן. או מתקלקל. בדיוק. פעם בשנה אתה מחליף אותו והולך עוד... יותר מזה, סביר להניח שהמכשיר המתקדם ביותר היום, בעוד שנה המכשירים ב1,000 שקלים יציעו פחות או יותר את אותה טכנולוגיה. סתם, אני הרגע צילמתי. עכשיו, אגב... מכל ה1,000 שקלים, מה המכשיר שנחשב מכשיר הדגל של 1,000 שקלים? עוד פעם, היום מה שהבאתי בכוונה את שני המכשירים האלה, את המייזו ואת השיומי, שמכשירים שנמכרים פשוט... היה ווי כזה פעם. יש וואוי. וואוי. זה עוד מגמה. אנחנו רואים היום מותגים, כמו וואוי וכמו וואן פלאס, שכבר מתומחרים במחירים שהם קרובים כבר ל-LG ולסמסונג. הם הפכו להיות מותגים בפני עצמם, מכשירים של מעל 2,000 שקלים, מכשירים מדהימים. באיזה חנויות מוצאים אותם? סליחה. לא, בסדר, תשאל. איפה מוצאים את זה? אפשר למצוא את זה היום כמעט בכל חנות. אנחנו לא חנות, אנחנו אתר אצלנו. אתה יכול בעצם להתקשר, להזמין, לקבל את כל הייעוץ, ובעצם מתאימים לך בדיוק את המכשיר שמתאים לצרכים שלך, לתקציב שלך. זאת השאלה שרציתי לשאול לסיום, ואולי גם אתה תוכל לעזור בזה. אינפלציית החנויות והאתרים למחירה של דברים כאלה, אני זוכרת את זה קצת כמו לפני מלחמת המפרץ הראשונה, שמכרו מסקינג טייפ בכל מקום, היום מוכרים לך כיסויי טלפון ודברים. הוא בגיל שהוא לא יודע מה זה מלחמת המפרץ הראשונה, הוא לא היה... באמת? בן כמה אתה? באיזה שנה נולדת? נולדתי צעיר. באיזה שנה נולדת? נו, תגלה. 5 שנים אחרי המלחמה. תלך מפה, מה אתה עושה כאן? האיש שלא יודע את מלחמת המפרץ הראשונה, תראה. בקיצור, ישרדו החנויות האלה? אני חושב שכן, אנשים קונים, באמת החנויות האלה, הן מוכרות את המכשירים הזולים האלה, הסינים, מה שנקרא, וכן, יש לזה שוק מאוד גדול, ואנשים קונים אותה. אז שיהיה בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה שבאתם. יום טוב לכם. 96. בבחירות שאז נתניהו וזה, אתה ינקת. את יודעת כמה מלחמות הוא הפסיד? זה אדיר בשבילו. זה אדיר. ב-48, 56, 67, 73, 82. וכן הלאה וכן הלאה. 91, 96. יהיו לו עוד הרבה בעיה. לצערנו, כן. טוב. תודה רבה. שלום, רוני לבנה, מנהלת קו הידידות שלנו. שלום. כן, טוב. עוד אנשים שנולדו בשנת 96. גם חצופים לא פחות. נוסעים, סתם, זה לא מצחיק. הרבה מאוד חיילים, אתם מכירים את זה, נוסעים לצבא, צריכים להגיע לנקודות איסוף בדרך לאנשהו שאין אליו אוטובוס. הבת שלי כזה. ובאחת הצמתים שזה קורה, באחד הצמתים באזור הדרום, מתקבצת קבוצה מאוד גדולה של חיילים מדי יום ראשון, והטרמפיאדה שם לא יודעת אם פרוצה, אבל היא פשוט פתוחה. עכשיו, זו טרמפיאדה שנמצאת על כביש ראשי, שהוא כבר הוגדר ככביש אדום, זאת אומרת שהיו בו לא מעט תאונות, וקיבלנו פנייה דווקא מתושבת של יישוב סמוך, שבאמת מרגישה, לא יודעת,